מחדש פנסים, הפתרון המושלם לפנסי רכב נקיים ושקופים, בפחות מ2 דקות. לפני תחילת הניקוי, העבר את היד על הפנס, כדי לוודא שהוא לא חם או מחוספס. אם הפנס חם, תרטיב אותו עם מעט מים ונגב עם נייר. 1. קח את מגבון מספר 1 ונקה באמצעותו ביסודיות את הפנס. 2. יבש את הפנס בעזרת מגבת נייר. 3. חזור על שני השלבים הראשונים ותעשה אותם על הפנס השני. 4. ודא ששני הפנסים יבשים לגמרי. פתח את מגבון מספר 2. אל תפרוס אותו ונגב ביסודיות את שני הפנסים בעזרת המגבון. והפנסים נראים כאילו הם חדשים. יש להימנע מההרטבה של הפנסים במשך חצי שעה, ולא לשטוף את הרכב למשך 24 שעות. מחדש פנסים, שחזור פנסים ברמה מקצועית, בקלות ובמהירות.